שלום וערב טוב לכולם. הקטסטרופה שיש היום בעולם, בין מדינות, בין קהלים, בין אנשים, הרדיפות אחרי הכבוד, אחרי הממון, אחרי התאוות, המכנה המשותף בין כולם הוא זה שכולם מחפשים איך ליהנות מהחיים. הנושא שלנו הערב זה כיצד ליהנות מהחיים. רואים אצל הילדים, כל ילד וילד, רואים אצלו את המושג הזה שהוא מחפש הנאה מיד, כעת והרבה. מה שנקרא הנאה רגעית. הנאה של הרגע, אני רוצה הרגע. איך באמת הילדים שלנו סופגים את המושג הזה של ההנאה? איך הם מקבלים את המושג של ערך ההנאה מהחיים? אז נדגים לזאת 3 דוגמאות. 1, ילד חוזר מהתלמוד תורה, אמא שלו מגיע אליו, מוישי, איך היה בתלמוד תורה? היה כיף? נהנית? אחר כך זה השוקו, ואחר כך זה, בסוף זה גם איך היה הלימוד. לא שאסור לשאול את זה, אבל רק אתה מחדיר לילד, דבר ראשון תהנה, דבר ראשון על ההתחלה, הנאה. דבר שני, שולחן השבת, האבא דורש, ופתאום באמצע הדרשה, באמצע הדבר תורה, מגיע גלידה. מה עושים? מפסיקים או לא? אוי ואבוי. אם יפסיקו, מה יקרה לגלידה? חרמון בסוף הקיץ. אז מפסיקים את דברי תורה, וזה מהתוצאות. הילד נכנס למוח שלו, שההנאה הרגעית הזאת של הגלידה יותר חשובה. דוגמה שלישית, אבא חוזר מהשיעור תורה עם חיוך, מבסוט כולו, איזה שיעור תורה טוב היה וזה. אחרי שבוע פתאום קנה רכב חדיש, מרצדס ככה, 8 ספרות. ואז ההתלהבות, פי כמה וכמה, קרן אור פניו. מה אתה מכניס לילד שלך באותו זמן? ההנאה הרגעית, זה מה שאתה מכניס לילד. התוצאות הן שברגע שהילדים גודלים, אז האפיקים של ההנאות הן הרבה יותר גדולות. ואז הוא רוצה כבר להתקדם הלאה בהנאות. עד כה ראינו את המושג הזה של הנאה רגעית, ליהנות מהרגע. כמה זה תוצאות והשפעות יש לזה. בואו נראה מה זה יכול לגרום. מה קורה שההנאות האלה נפגשות, מתנגשות עם נקודת האמת. מה הכוונה מתנגשות עם נקודת האמת? אז בואו נראה. נביא לזה דוגמה, הגמרא בירושלמי דף מ"ד אומרת. היה סיפור על אחד בן טובים שירד מגדולתו, ירד מהנכסים שלו ונהיה עני. הבן שלו נאלץ פשוט להסתובב ולקבץ מה שנקרא ארוחות מפה, ארוחות משם. יום אחד אירח אותו אחד מהאנשים שבאמת האבא חייב לו כסף, אירח אותו, אמר לו בוא תבוא אליי לסעודה. אז הוא אמר לו תשמע, אין לי בעיה שאני בא אליך, אבל תשמע, תודה רבה על ההזמנה, אבל בשר כבש, אין דיבור, אני לא אוכל בשר כבש. לא מסוגל לאכול, איסטניס לא מסוגל בשר כבש. אל תדאג, אמר לו האיש, עליי, אני מכין לך אחלה עוף אני מכין לך. אמר לו, אין בעיה. טוב, הגיע אליו לסעודה וזה, אכל, נהנה. בסוף הוא מגיע אליו, הוא יוצא ומודה לו על כל הארוחה, הוא אומר לו, תגיד לי, שהוא נמצא מפתן הדלת, איך היה הארוחה? אמר לו, מצוין. מה שנקרא, ליקק את האצבעות, ככה. פצצה, אדון, אתה שף קטן עליך. אמר לו, אתה יודע מה אכלת? אמר לו, מה? אכלת בשר כבש. הבן אדם באותו שנייה החביר כסיד, עגלי זיעה נטפו ממנו, הקיא את כל המעיים, עד שהגמרא מספרת, נפחה נשמתו. מה קרה? הבן אדם לפני שנייה ליקק את האצבעות, כולו היה מבסוט. מה קרה לו? אלא התשובה היא, ההנאה הזאת התנגשה בנקודת האמת. האמת, הידיעה הזאת, האמיתית הזאת, שזה בשר כבש,
מכריע את ההנאה שהוא נהנה. כל ההנאה הרגעית הזאת. זה המושג של ההנאה שנפגשת, מתנגשת עם נקודת האמת. האמת היא זאתי שמכריע. אז ראינו דוגמה עכשיו לגבי אוכל. בואו נעבור לדוגמה יותר מעניינת. נעלה דרגה ליהלומים. היה אדם יהלומן מספר 1 בבלגיה, שהוא יום אחד הוזמן לחתונת הכסף של אחותו, ולכבוד חתונת הכסף, בעלה של אחותו קנה לה יהלום יקר מאוד, עם כל הליטושים והניקיון שלו ברמה הכי גבוהה שיש. טוב, והיא ככה לבשה אותו, וכמובן אישה ככה הולכת עם היהלום ורוצה לראות איך זה מתנוצץ מפה, איך זה... קיצור, התלהבה וזה. הוא הגיע לאירוע ואומר לה כזה, אפשר לראות את היהלום? אותו יהלומן, מאוד מאוד מעניין אותו לראות את היהלום. והיא אומרת לו, אין בעיה. לוקח את היהלום, מוציא מהכיס שלו זכוכית מגדלת, מסתכל על היהלום, הוא פתאום מחוויר. היא אומרת לו, מה קרה? קרה משהו? לא, בסדר גמור, היהלום פצצה, רק נקודה קטנטונת, פצפונת של פחם נראית לי בתוך היהלום הזה. האישה באותו שנייה, מה? טק, התעלפה במקום. העירו אותה, טק, התעלפה עוד פעם. איך אנחנו מסבירים את זה? מה קרה? האם היא תמשיך ליהנות ככה אחרי הסיפור הזה, אחרי המאורע הזה מהיהלום, אותו התלהבות שהיה לה לפני? התשובה היא שלא. ולמה? נקודת האמת היא זאתי שהגיעה לפה. ההנאה מהיהלום התנגשה בנקודת האמת. עצם הידיעה האמיתית שיש פה נקודה קטנטונת בתוך היהלום, זה מה שמכריע. ביהדות אנחנו רואים אחרת לגמרי. היהדות מורכבת, הנאה מתחברת יחד עם ההנאה הרוחנית, עם נקודת האמת. למה? זקנים, תלמידי חכמים זקנים, ברגע כל זמן של יותר מזקינים שהחומר ברעיון נהיה יותר מזדקן ונהיה יותר חלש, הם נהיים יותר חכמים. למה? כי הם הולכים ביחד עם נקודת האמת. אבל עמי ארצות מתטפשים, נהיים טיפשים. למה? כיוון שהנקודת האמת לא הולכת ביחד עם ההנאות. אז ככה זה עובד ברוחניות, ביהדות. הרוחניות ביחד עם הגשמיות. עד כה ראינו מה זה המושג הזה בעצם, שההנאה רוחנית ביחד עם הנאה גשמית, אם זה נפגש בנקודת האמת, זה מתפוצץ. מה שנקרא זה כמו סכין בלב, זה דוקר. נקודת האמת היא זאתי שמכריעה. כדי להמחיש זאת כמה זה סכין בלב, נראה סיפור מדהים שקרה. חבר של אחד, שחקן, סיפר עליו שהיה לו חבר שחקן, במות, טלוויזיה, המקומות האלה, שחקן מקצועי, בינלאומי. הוא ידע לשחק כמו צריך. הוא חשב לעצמו, מה אני עושה במהלך החיים? איך אני מתקדם? איך אני רוצה לחיות מה שנקרא בכיף, בטוב, ליהנות מהחיים. מה אני עושה בשביל זה? חשב, אמר לעצמו, יאללה, אני מתחתן עם בת של מיליארדר, וככה אני, מה שנקרא, ישחק את המשחק, כאילו אני הכי אוהב אותה, והיא האהבה שיש לי, וככה אני אהנה מהחיים. מה שנקרא משחק של החיים, משחק של הלייף. טוב, מה עושים בשביל זה? מיד עשה את הצעדים, טס ל-Wendell Hills. Wendell Hills, המקום ששכונת העשירים בארצות הברית.
שמה קנה לו איזה מרצדס עם גג נפתח, מטורף. שכר לו איזה וילה ככה, כמה חדרים. 15,000 לחודש, לא נורא. ושם הוא התמקם והתחיל לחפש. תוך כדי הוא צד, מה שנקרא צד עינו באיזה בחורה אחת, שהוא שם לב שהיא בת של מיליארדרים. הוא שמע שיש לה כמעט בת יחידה, הוא העדיף בכל אופן בת יחידה. שמע שיש לה אח שחקן של פייסבול, ועכשיו יש עונת משחקים מאוד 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 חמה ורותחת, והוא יגיע מרחק 6 שעות טיסה, הוא לא יפריע במהלך, הכל טוב. טוב, מתחיל לעקוב אחריה וזה, איך עכשיו תופסים איתה קשר. אז הוא מגיע, הוא רואה את העוקב אחריה, יום אחד הוא רואה שנכנסת לתוך חנות מפוארת מאוד. הוא נכנס לתוכו, מיד עושה קנייה, אורז את כל הקנייה בקרטונים ושם בכניסה של החנות. טוב, היא גומרת את הקנייה, יוצאת החוצה, וכמובן היא בטעות נתקלה בקרטונים, טק, הכל נפל על הרצפה, וכל הקריסטל והזה נשבר, כל הזכוכיות. היא באותו שנייה התביישה, מה אני עושה? סורי, וזה, אז הוא מיד משחק אותה, לא, הכל טוב, קניתי את זה בשביל אמא שלי, מתנה, וזה, לא נורא, אפילו, אולי אני אעזור, לא צריך, תודה רבה. שיחק אותה מה שנקרא ג'נטלמן ככה עם כל הזה. היא התרשמה ממנו מאוד, ואז היא אמרה לו, אולי אני אביא לך, אז אני אזמינה אותך לפחות לכוס קפה. בוא תהיה פה כוס קפה, על המזנון. אמר לה, טוב, תודה רבה, thank you, אני משלם את הכוס קפה. טוב, וככה הם שוחחו וזה, והיא מאוד מתרשמה ממנו, כי כל האלה שניסו לרדוף אחריה, הבת של מיליארדרים, שאלו איך קוראים לך וזה. הוא היחיד שלו שאל איך קוראים וזה. לפני שהם נפרדו, הוא אומר לה כזה, תשמעי, אפשר עוד פגישה? היא אומרת לו, אין בעיה. וככה התנהלו הדברים, עבר תקופה של 0.5 שנה, והנה הזוג התחתן. בהתחלה הם גרים איפה שההורים גרים, עד שהם עוברים לווילה הסמוכה, שטחים ענקים, מה שנקרא אחוזה, וילה ענקית, 15 חדרים. חבל על הזמן, 2 בריכות, חניות, עניינים, כל רכב בצבע שם מחכה, שטחים של דונמים של דשא, מזרקות, הכל מואר יפה מאוד. יום אחד הוא ככה יושב בגינה, יצא מהבריכה, ישב לו ככה שמה, התרווח לו על הכיסא נוח. באותו זמן, אשתו יצאה לקניות עם ההורים, התרווח לו על הכיסא, על הקורסה שמה, ספה כזאת של בריכות, יושב שם יד אחת ככה, משקה חריף ככה משובח, יד שנייה סיגר ככה טוב. ועולה בדעתו להתקשר לאחד החברים, מהחברים מהעבר, מאלה ששיחקו איתו ביחד במוד ומשחקים. היי ג'ון, מה שלומך? אז הוא אומר, ברוך השם, כן, מה הכל? מה איתך, איפה נעלמת? אז הוא אומר לו, איפה נעלמתי? אני, ברוך השם, נהנה, הכל טוב. אמר לו, אבל למה הפסקת לשחק? לא רואים אותך. אני הפסקתי לשחק, אני משחק את המשחק של החיים שלי. אמר לו, איפה? מה הוא אומר? סיפר לו את כל הסיפור בהרחבה, איך שמשוגעת עליו, איך שהוא תפס בת של מיליארדר וזה. טוב, אחרי 20 דקות של שיחה, הוא מרגיש פתאום משהו לא... מישהו נמצא בחדר. מסתכל, מסיט את ראשו, והנה הוא רואה פתאום בדלת, לא פחות ולא יותר, את אח של אשתו, השחקן, עומד בפתח ומקשיב לכל השיחה. נתקף עליו כזה חרדה. ואתם יודעים, אתם מתארים איך הוא נראה, שחקן פייסבול כזה ענק, שרירן. 2 מטר על 2 מטר, ניגש אליו, תופס אותו בצוואר, שמעתי את כל השיחה שלך. תגיד הרגע וידוי, הרגע אני מטביע אותך בתוך הבריכה.